يصعب علي، وخاصة مع التجارب السابقة التي أنتم جميعا مدركين لها، أن أضع أي مدى زمني للإعلان، سوى أن أقول أننا اليوم في نقطة هي الأقرب إلى الوصول إلى اتفاق خلال الشهور الماضية. העסקה המתרקמת היא עסקת נייר לחמאס. אני קורא לכוון, השר בצלאל סמוטריץ', לחבור אליי וביחד נשתף פעולה נגד העסקה המתרקמת. לעוצמה יהודית אין את הכוח למנוע את העסקה לבד, אבל ביחד אנחנו יכולים ללכת לראש הממשלה ולהודיע לו שאם הוא מעביר את העסקה, אנחנו פורשים מהממשלה.